מחיאות הכפיים שלכם, קהל יקר. כבוד הרב, רשות הדיבור שלך, בבקשה. מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. ויאמר אלוקים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. ויאמר אלוקים לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. מור ומוריה, אעשה לו עזר כנגדו. אבל לא סתם עזר, אלא כפי שכתבתם בהזמנה, הולכים לבנות בית לקדוש ברוך הוא. איש ואישה שזכו שכינה ביניהם. ואתם עומדים פה, מוקפים במלאכי שרת, המרחפים ומברכים אתכם משמי מרום. יהיה רצון שהבניין יהיה בניין עדי עד, ויהיה הקדוש ברוך הוא שותף איתכם ושוכן איתכם בתוכם. ומי שענה לאברהם אבינו בהר המוריה, כן מוריה, הוא יענה אתכם. בעת הזאת